שאבא שלי למד בישיבת בר ינקב, באזור טוב שין יוד חס, אז למד בישיבה שמה בחור בשם נפתלי לוי. ואותו בחור בשם נפתלי לוי, הוא פתאום נעלם לכמה ימים מישיבת בר יעקב, ולא היה ברור לאן הוא נעלם ומה קרה בעקבותיו. פתאום ביום שישי הוא הגיע לישיבה, ואז אבא שלי, הגאון רב שלמה שטנצל, זכר צדיק לברוכה, הוא מוצא אותו ביום שישי, הוא אומר לו, לאן נעלמת? אז הוא אומר לאבא שלי, תשמע, אבא שלי עובד ביקב בראשון לציון, והוא אמר שצריך לעשות תוירו ודרך ארץ, צריך ללמוד גם מקצוע. אז הלכתי ללמוד מלאכה של דנטיסט בשיניים, רפואת השיניים. אז אבא שלי אמר לו, איך אתה מסוגל ללכת וללמוד וללכת לעבוד ולא לשאול גודל בתוירה? הוא אמר לו, תשמע, הולך להיות החתונה, אם אני לא טועה, זה הרב ישראל יעקובזון בירושלים, בוא ניסע לגדול הדול, לגוין מבריסק, לבריסק הרוב, שהוא איך אומרים, הרב של כל של כל הציבור בארץ, נשאל אותו מה לעשות. אז אבא שלי בדיוק כותב במכתביו שזה היה ביום חורפי, הגשם ניטף חזק, והם עלו לבריסק הרוב, ואבא שלי הביא את העמדה שאם אין אני מלמד בני אלו תוירה, והוא אמר תוירה ויופי תמותורים דרך ארץ, והיה דיון. אז הבריסק הרוב אמר לאותו בחור נפתלי לוי מישיבת בר יעקב, לשעבר שהוא כמעט עזב את הישיבה, הוא אמר לו, אני מבקש ממך דבר אחד, תגיד לאבא שלך, בשמי, שייתן לך אישור ללמוד עוד שנה אחת בישיבה. שנה אחת, זה הכל, זה מה שאני מבקש ממך. ואבא שלי כותב לעצמו במחברות, שהוא כתב לעצמו, שמאותו נפתלי לוי, שהבריסקרו ביקש ממנו בסך הכל שנה אחת, יצא ממנו גודל ממש, עברי חשוב מאוד, ישב ולמד, למד כל השנים בקויל אל חזוניש, והיה נהפך לבאמת, הקים משפחה לתפארת, ובזכות, איך אומרים, השנה שעברי סקרוב ביקש להמשיך עוד שנה אחת בישיבה. אנחנו רואים מה הכוח של לימוד של שנה אחת בישיבה.